בכלל, אבל אם אני אדבר איתך עליו, תגיד, תקשיב, אתה חופר, עזוב אותי, אל תדבר איתי על זה. אז מה שאני עושה, אני חופר איתך בנושא ההוא דרך לבושים אחרים. תכף תראה שזה השכל שבדבר. הבנת? אם אני אגיד לך מה אני באמת רוצה, תגיד לי, תקשיב, אתה חופר, עזוב, אל תדבר איתי על זה. מה שאני עושה, אני לוקח את מה שאני רוצה לדבר, עוטף אותו באיזה מעטפת, אני מדבר איתך. מה שאתה אומר, זה מעניין, זה מעניין. סיפור בעל התפילה. נכון, אותו סיפור. אוקיי, הוא אמר שזה קשור לסיפור על הבעל תפילה של רבי נחמן. תקריא את הסיפור, תדעי איך זה קשור. יש סיפור, תקריא את הסיפור, תראי את הקשר. סיפור מעניין. מומלץ, בעל תפילה, סיפור המעשיות של רבי נחמן. הלאה. עכשיו, אז אמרנו ככה עוד פעם. אז מה גורם לבן אדם להגיד לך את החופר? שאתה מדבר איתו על נושאים, הוא נכנס איתו, יותר הגדולה שהוא נכנס איתו, מכניס לתוך השיחה נושאים שהוא לא רוצה להיכנס אליהם. אוקיי? עכשיו, איך אתה יכול להגיע למצב שאתה לא חופר? על ידי שאתה או מראש יודע שהוא לא רוצה לדבר על זה, או שתוך כדי שיחה, אתה שם לב שהוא לא רוצה לדבר על זה. עכשיו, בוא נשאל, קודם כל, מה השאלה? איזו שאלה צריך לשאול? כיצד אני מזהה? נכון. איזה נושאים? אמת, איך אתה מזהה? אם בהנחה שאתה רוצה להימנע ממצב של חפירה, יכול להיות שאתה אומר, אין מה לעשות, אני רוצה לחפור ואין פתרון. יכול להיות מצב שאתה אומר, נכון, אני חופר ותעמוד בזה, לבן אדם השני. זה מה יש, זה חוקי המשחק. אבל בוא נניח שאתה רוצה לא לחפור, איך אתה מזהה או איך אתה יכול לזהות שאתה נכנס לחוויה של חופר. אז קודם כל, אוקיי, אז מה אתם אומרים? שהצד השני, כאילו, לא משתף פעולה, אז... זה נותן לך להבין שלא נעים לו, לא נוח לו. מה ההגדרה שלא משתף פעולה? רגע, אם את מדברת עם מישהו על נושא מסוים, הוא לא משתף פעולה, הוא רק מקשיב, זה אומר שאת חופרת לו? לא. אז מה המהות? לא משתף פעולה, אז זה הופך את זה לחופר? לפעמים כשאת חופרת, הוא לא משתף פעולה, אבל האם זה שהוא לא משתף פעולה, זאת אומרת, הוא לא מדבר איתי על זה, אז הוא חווה שאני חופרת? אולי לא, אולי הוא, אולי זה מאוד מעניין אותו ומסקרן אותו, הוא פשוט לא יודע מה להגיד על זה, והוא רוצה עוד אינפורמציה. כן, מה את אומרת? אולי מגיד בצורה שמרגישים. מה דוגמה נגיד? אולי שהוא לא מקשיב, או שהוא אומר איזה מילה נגד. אוקיי. אפשר לשאול אותו שאלה, ולראות איך הוא עונה עליה. תראה, התשובה, קודם כל, תראו. אם אתה רוצה לדעת שאתה חופר למישהו, אז בעצם אתה אמור לראות שיש סימנים של חוסר נוחות, שהוא מבטא חוסר נוחות עד כדי פלוס חוסר נוחות במובן יותר גרוע, מהנושא שאתה מדבר איתו עליו. עכשיו, חוסר נוחות זה תמיד ביחס למשהו אחר. זאת אומרת, אם מישהו עושה פעולה מסוימת, לא בהכרח שאתה חופר. אם הוא עושה פעולה מסוימת ביחס לפעולות אחרות. זאת אומרת, אתה צריך לעשות השוואה, כאילו זה תמיד ביחס למשהו. נגיד, אם הוא נגיד לא מגיב, זה לא אומר כלום. אבל אם הוא כל השיחה הגיב ודיבר ולא יודע מה, ופתאום הוא שותק, זה כאילו תמיד ביחס למשהו. אם מישהו נגיד, את מדברת איתו על משהו, הוא מתנגד, זה מראש את חופרת. השאלה איך הוא מתנגד, השאלה כאילו יכול להיות שהוא מתנגד, והוא רוצה שתמשיך לדבר איתו על זה. זה לא בהכרח שאם הוא מביא דעה הפוכה, זה אומר שהוא לא רוצה שתדבר איתו על זה. יכול להיות שהוא מתנגד, והוא עדיין רוצה שתדבר איתו על זה. המהות של חופר זה, אתה צריך לזהות דברים ביחס. אתה אומר כאילו משהו ביחס למשהו. אתה אומר, קודם שדיברת איתו על ככה, או בדרך כלל כשמדבר איתו מגיב ככה, ועכשיו הוא יגיב אחרת. זה סימן שהוא חווה חוסר נוחות, זה סימן שהוא חווה חוסר נוחות מהשיחה, ואז אתה יודע שאתה מתחיל לחפור במרכאות בהגדרה החברתית. הבנו את זה? הגיוני? מצוין. אוקיי. מה אתה הבנת? הבנתי שזה הכל ביחס. כשאני מדבר איתו, אני צריך לשים לב לתגובות שלו, ביחס למה שאני רגיל אליו בשיחה הרגילה שהוא כן מתעניין. כל שכן בשיחה שאתה נגיד מפרגן. אם אתה נגיד בא למישהו ואתה מפרגן לו ומעריך אותו, הוא מגיב בצורה אחת. ואם הוא מגיב בצורה הפוכה, אז אתה חופר. כאילו, אתה יכול לעשות את ההשוואה למצב הכי טוב. אם הוא היה רוצה לשמוע את זה, איך הוא היה מגיב? הוא מגיב הפוך. אוקיי? חפירה היא אלימה? אה? לחפור זה קצת אלימות?
סוג של, למה? כי אתה עושה משהו שמתנגד, שמתנגד לרצונו של האדם השני. אמת. אוקיי, עכשיו, אם אתה נגיד במדבר, עכשיו נעבור לשאלה הבאה, אם אתה במדבר בין מים, ואתה חופר כדי שיהיה מים, זה פעולה אלימה, אתה נגד האדמה, ובצד שני אתה רוצה את המים, מה לעשות? עכשיו, ואם האדמה צועקת, בעיה שלה, נכון? אוקיי, עכשיו בוא נחשוב בהיגיון, מה לעשות כשאתה רוצה לחפור, והבן אדם השני לא מעוניין? מה עושים? אפשרות אחת לוותר, אפשרות שנייה למצוא את הדרך לדבר על מה שאתה רוצה, בלי שהוא ירצה. ושהוא לא ירגיש עם זה רע, או שהוא ירגיש עם זה הרבה פחות רע. מה אפשרות? ככה, אפשרות אחת, לא, לא אמרתי באפשרויות. אפשרות אחת לוותר, הבנתי. מה הבנתי את האפשרות הראשונה? לא, לוותר הבנתי. אוקיי, אפשרות אחת לוותר, אתה לא מדבר איתך על זה. אפשרות שנייה, לדבר איתו על זה, בלי שהוא ירגיש רע, או שהוא ירגיש הרבה פחות רע. אז בוא נלך על האופציה שבה אתה מדבר איתו בדיוק על מה שרצית קודם, אבל אתה עושה את זה בצורה שהוא יחווה את זה פחות כחפירה. כאילו, אני אומר, לא, בוא לא נלך על הדרך היותר מתוחכמת שאתה לוקח את מה שאתה רוצה ואתה מדבר על זה דרך נושא אחר. בוא לא נלך על זה. בוא נלך על הדרך שאתה לוקח את מה שאתה רוצה, אתה מדבר על זה עם הבן אדם, בדיוק כאילו רגיל דיברת איתו על זה, אבל אתה יכול לגרום לו לחוות את זה פחות כחפירה. עכשיו אני שואל עוד פעם, איך אתה יכול לדבר עם מישהו על דבר שהוא לא רוצה לדבר עליו ושהוא ירגיש עם זה הרבה פחות נוח, הרבה פחות חוסר נוחות? מה השכל שבדבר? אה? אתה בא לו בעדינות, באולי, בנראה, מה המהות של הדבר? תן מהות, מה המהות של הדבר? כשאתה עושה את זה, מה המהות של הדבר? מה המהות? איך אתה יכול לדבר עם מישהו על משהו שהוא לא רוצה לדבר ולגרום לו להרגיש פחות חוסר נוחות, או אפילו לגרום לו לאהוב את זה שאתה מדבר איתו על דברים שהוא לא רוצה לדבר עליהם, אבל בלי הקטע המתוחכם שתיקח את הנושא, תלביש אותו במשהו אחר, בלי זה, דיברנו איתו על אותו דבר בדיוק. מהות זה? כשאתה עושה את זה קודם כל, אתה יכול לגרום לו. אוקיי, אז מה המהות? מה הנוסחה? שאלות על שאלות. אבל הוא לא רוצה שתחפירי. אבל על הנושא. נדבר על הנהפוך משהו. מה את אומרת? שהוא יעניין, שהוא ייתן תשובות. אבל הוא לא רוצה לדבר על הנושא הזה. בכלל לא רוצה כזה. לא רוצה להיכנס לנושא הזה. את רוצה להיכנס לנושא הזה. מה עושים? איך מדברים איתו על הנושא הזה? בלי לבושים, בלי קומבינות, מדברים איתו על הנושא הזה בצורה ישירה? יש פה המון דרכים לעשות את זה. איך מדברים איתו בצורה ישירה בלי שהוא ירגיש מאוים? ייפגע. ירגיש מאוים. אם הוא ירגיש מאוים, לא הבנתי. אם הוא מאוים. לך ש... תראה, בחפירה יש, אתה יכול לשגע מישהו על איך עובד דין המושב אופניים, ואתה יכול גם מהשיגון של עצמך לנסות להסביר למישהו משהו ביחסים ביניכם. אבל אז זה משהו שמערער בעצם, משהו ש... אני שואל עוד פעם, אם אתה רוצה לדבר עם מישהו על משהו שהוא לא רוצה לדבר עליו, איך אתה יכול לעשות את זה? לבקש. אה? לבקש. לדוגמה, לבקש. לדוגמה, לבקש ממנו. לבקש. אוקיי, מה המהות של הדבר? תכף נבין מה המהות של הדבר. תכף נבין מה המהות. למה אם אתה מדבר איתו, למה אם אתה מבקש ממנו, עכשיו תגיד, כי ביקשתי ממנו. אז מה אם ביקשת ממנו? מה המהות של הדבר? למה כשאתה מבקש ממנו, הוא פחות חווה את זה כחפירה? עצם ההסכמה זה הדדיות. עצם ההסכמה של הצד השני זה הדדיות. אתה מבין את החולשות. ואתה גם יודע שה... כאילו, אם אתה מבקש שיחה כזאת, אז הבן אדם, זה לא שהוא בא מוכן, אבל הוא לא מוכן לספור או להכיל כל מה שאתה תסתכלו. יש... זה עובד ככה, זה הולך לכיוון של המחויב והאפשרי. בוא נתחיל במחויב והאפשרי. בוא נניח שאתה צריך לקחת את הצורה, נושא מסוים שאתה רוצה לדבר עליו, את הצורה שלו, לדבר עם הבן אדם השני. עכשיו, הבן אדם השני, כאילו, תסתכלו, יש פה כמה דרכים, אם אני אשכח אותם, כאילו, לדבר עליהם, אז... תשאלו את זה. אחד, זה
איך לוקחים, יש פה כמה כיוונים. אחד, איך לוקחים את הצורה שאתה רוצה לדבר עליה, עוטף אותה בלבוש אחר ומדבר. דבר שני, איך אתה יכול לקחת את הצורה שאתה רוצה לדבר עליה ולגרום לו לרצות לדבר עליה, על ידי שאתה מדבר לפני כן על צורות אחרות שקשורות לצורה, צורות ביניים. יש אחד, כיוון אחד, קח את הצורה שאתה רוצה לדבר עליה, תעטוף אותה במשהו, תכף נסביר את זה, נדבר איתו על זה. כיוון שני, קח צורת ביניים שנמצאת באמצע ודבר איתו על הצורת ביניים, ומתוך הצורת ביניים תיכנס לצורה שרצית לדבר. אז כאילו באת בהדרגה כזה. אבל אני אומר עכשיו, בוא נניח שאתה לוקח את הצורה עצמה, זה לא את הצורה והלבשת אותה, זה לא צורת ביניים, זה את הצורה עצמה שרצית לדבר, עליו בדיוק אתה מדבר עם הבן אדם, ואתה גורם לו להרגיש עם זה הרבה פחות רע, או אפילו גורם לו להרגיש טוב עם זה שאתה מדבר איתו על צורה שהוא לא רוצה לדבר עליה. אז מה השכל שבדבר? מה השכל שבדבר? איך הדבר כזה יכול לעבוד? אז התשובה היא כזאת, למה בן אדם לא רוצה לדבר איתך על נושא מסוים? כי בכל דבר יש יתרונות וחסרונות, אוקיי? ובנושא שאתה מדבר, שאתה רוצה לדבר איתו עליו, הוא בעצם חווה יותר חסרונות מיתרונות, או במילים אחרות, הנושא שאתה רוצה לדבר איתו על הנושא הזה, גורם לו להרגיש יותר רע מטוב. עכשיו, גורם לו להרגיש יותר רע מטוב. עכשיו, איך מתקדמים? עכשיו זה עובד ככה. עכשיו בוא נלך לקטע של המחויב והאפשרי. מחויב ואפשרי. מה הסיפור של המחויב והאפשרי? קודם כל ככה, אם אתה משדר לבן אדם, אפשרי לי שאני רוצה לדבר איתך על זה, תתרכזו טוב טוב. אם אתה משדר לבן אדם, תקשיב, אפשרי לי שאני רוצה לדבר איתך על זה, לא מחויב בעיניי שאני רוצה לדבר איתך על זה, אני אחדד את הדבר. אם אתה משדר לבן אדם, אני לא ממש חייב לדבר איתך על זה. אני לא מוכרח לדבר איתך על זה, ואף על פי שאתה מדבר איתו על זה, זה מכעיס אותו. זאת אומרת, התרכזו טוב טוב, אם אתה משדר לבן אדם, תקשיב, אני חייב לדבר איתך על זה, אז הוא ירגיש פחות רע מזה שאתה מדבר איתו על הנושא שהוא לא רוצה לדבר, כי הוא אומר, טוב, זה לא שהוא מנסה להציק לי, הוא פשוט חייב לדבר על זה. זאת אומרת, אם אתה משדר לבן אדם השני, תקשיב, הסיבה שאני מדבר איתך על זה היא בגלל שאני פשוט מחויב אצלי לדבר איתך על זה. אני נותן פה הרבה זוויות. זווית ראשונה, עד כמה אתה משדר לבן אדם שאתה מרגיש שבתחושה שלך שזה מחויב עבורך לדבר איתו על הנושא. ככל שאתה משדר לו שעבורך זה יותר מחויב, ככה בעצם זה פחות מציק לו, כי הוא אומר, טוב, אם זה מחויב, אז מה אפשר לעשות? אוקיי? זה אחד. שתיים, השאלה היא כמה אתה משדר לו, שעכשיו תראו את הכיוון ההפוך. אם אתה משדר לו שמחויב לך לדבר איתו על זה, עכשיו תסתכלו בדיוק את ההפך של הדבר. אם אתה משדר לו שמחויב, הבנו את הראשון? הבנו את הראשון? אם אתה אומר, תקשיב, מחויב לי לדבר איתך על זה, אני לא יכול שלא, חייב לדבר איתך על זה, אומר, טוב, טוב, בסדר, זה, אני אקבל את זה. אוקיי? צד אחד. מה אתה רצית לשאול על הצד הזה? אלא מחויב לו לא לדבר על זה. גם אם מחויב לו לא לדבר על זה, ככל שהוא יחשוב שלך יותר מחויב לדבר על זה, כך הוא ירגיש פחות רע מדי שאתה מדבר על זה. הוא אומר, טוב, זה מחויב, אבל מה לעשות, מחויב. מה אתה רצית להגיד? אתה לא זוכר מה רצית להגיד? לא, אני אמנתי הפוך את זה, אני חשבתי אתה רוצה להגיד. עכשיו נגיד את ההפך, ואחר כך נמצא את ההבדל, כי זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. מה ההפך שזה? ההפך שזה אומר ככה, אם אתה משדר לבן אדם, תקשיב, אני חייב לדבר איתך על זה, אז מה הוא כאילו מרגיש? הוא כאילו אומר, רגע, מה זאת אומרת? אבל אני לא רוצה לדבר על זה, מה, אתה תכריח אותי לדבר איתך על זה? כי אם אתה משדר שאתה חייב לדבר איתו על זה, אז הוא אומר, אבל אני לא רוצה להקשיב לך. אבל אם אתה אומר, תראה, אני לא חייב לדבר על זה, אם אתה לא רוצה לדבר על זה, מה נדבר על זה? אז הוא אומר, מה, אתה מכיל אותי? אתה מקבל את זה שאני לא רוצה לדבר על זה? אוקיי, אז אני מוכן שאני אדבר על זה. לדוגמה, בדיוק הצעה הפוך. עכשיו, אז איך זה יכול להיות? נכון, זה מה שאתה חשבת? אבל איך זה יכול להיות? הרי לכאורה שני הפכים. אז מה אתה צריך להגיד לו? אני חייב לדבר איתך על זה? או להגיד לו, תגיד, לא חייב לדבר על זה אם אתה לא רוצה. אז זה עובד ככה. בצד אחד אתה צריך להגיד לו, תקשיב, אני חייב לדבר איתך על זה, מוכרח לדבר איתך על זה, אבל, השאלה היא מאיזה כיוון אתה מגיע. אם אתה מגיע בכיוון של אני חייב לדבר איתך על זה, אבל הייתי מאוד שמח לא לדבר איתך על זה כדי לא להציק לך,
ואני מחויב לי שאני רוצה לא להציק לך, ואני הכי בעולם מכבד את זה שאתה לא רוצה לדבר על זה, הכי בעולם. אם אתה לא רוצה לדבר על זה, הייתי הכי בעולם שמח לכבד את הרצון שלך שלא רוצה לדבר על זה. אפילו לא שרק אפשרי לי לא לדבר איתך על זה אם אתה לא רוצה, אלא אפילו אם אתה לא רוצה, מחויב לי שאני לא לדבר איתך על זה בכלל. אבל מה לעשות שאנוס חייב לדבר על זה. עכשיו, זה הכיוון האופטימלי בקטע הזה. זאת אומרת, כי אם אתה משדר לבן, תקשיב, אני חייב לדבר איתך על זה ולא אכפת לי, וכאילו מתעלה ממך, אז עוד יותר מעצבן אותו. אבל אם אתה משדר לו, אני חייב לדבר איתך על זה, במובן שאני רוצה לדבר על זה. לא, כאילו, אני מבין שאתה לא רוצה, אני מכבד שאתה לא רוצה, הלוואי שהייתי יכול להתחשב בכלל לדבר איתך על זה, אבל מה לעשות שאני חייב לדבר על זה. אוקיי? בפרט, אם אתה גם מנמק. אם אתה אומר לו, למה אתה חייב לדבר איתו על זה, ואתה מנמק, ואתה מסביר, אני חייב לדבר איתך על זה, כי ככל שאתה משדר שאתה חייב לדבר איתו על זה בצורה יותר מחויבת, ככה בעצם הוא אומר, טוב, אם זה מחויב, זה מה יש. ואת הצד השני, מה שאמרנו, שאתה גם צריך לשדר לו, גם לשדר לו, תקשיב, אני מאוד הייתי רוצה לא לדבר איתך על זה כדי לכבד את רצונך, וגם את זה אתה צריך לחזק. כי אם אתה אומר, הייתי מאוד שמח לכבד את רצונך, כמו שאני תמיד מכבד את רצונך, כמו שקיבלתי רצונך אתמול, כאילו, תביא ראיות והוכחות לכך שאתה באמת מכבד את הבן אדם השני, ואז כאילו אתה מחזק אצלו את החוויה שבעצם שאתה מכבד אותו, ואתה מחזק אצלו את החוויה שאתה חייב לדבר איתו, ואז הוא אומר, טוב, הוא גם מכבד אותי, גם חייב, בסדר, מה לעשות? אוקיי, זה כיוון, לא, אוקיי, זה נקודה אחת. אוקיי, אחד, יש פה עוד המון היבטים, אה? עכשיו, אוקיי, אז קודם כל זה גרם לבן אדם להרגיש פחות רע. אוקיי, גרם לו להרגיש פחות רע, וזה שדיברתי איתו על מה שהוא לא רצה לדבר. עכשיו, השאלה הנשאלת היא, כאילו בוא נעמיק בדבר, אה? יכול להרגיש שטוב. כן, עכשיו איך לגרום לו להרגיש טוב, אבל בוא לפני איך לגרום לו להרגיש טוב, בוא ניתן עוד זווית איך לגרום לו להרגיש פחות רע. איך לגרום לו להרגיש פחות רע, בוא נלך על הפחות רע קודם כל. עכשיו בוא נלך על המחויב האפשרי של הבן אדם השני. אם הבן אדם השני חווה שמחויב לו לא לשמוע אותך, שהוא בשום פנים ואופן בעולם לא מוכן לדבר על זה, מי שיותר רע. אם הוא חווה שרק לא נוח לו לדבר על זה, שרק הוא מעדיף לו לדבר על זה, הוא ירגיש פחות רע. זאת אומרת שאחת מהדרכים שלך לגרום לבן אדם השני להרגיש פחות רע מכך שאתה מדבר איתו מה שהוא לא רוצה לדבר, זה לזה שאתה גורם לו לחוות על ידי שאתה הופך את ההתנגדות המחויבת שלו להתנגדות אפשרית. זאת אומרת, אתה לוקח את זה שהוא מתנגד אליך בצורה מחויבת, שהוא אומר, אני מחויב שלא רוצה לדבר איתך על זה, אני בשום פנים אופן לא מוכן לדבר על זה, אני לא אדבר איתך על זה לעולם, ואתה מקבל את ההתנגדות שלו, אבל עושה אותו בצורה אפשרית. לדוגמה, איך אתה גורם לבן אדם השני להפוך את המחויב שלו לאפשרי? לדוגמה, אז פה יש את כל מיני תהליכים. תהליך אחד לדוגמה, לדי, שאתה מדבר איתו למה אתה לא רוצה לדבר על זה, ואז אתה בעצם מטיל ספק במחויב שלו. הוא אומר, אני לא רוצה לדבר על זה, אתה אומר, אוקיי, אבל למה? בעצם מטלת ספק במחויב שלו. עכשיו, דבר נוסף, נגיד שמישהו אומר לך, אני לא מוכן לדבר על זה בשום פנים ואופן, אז אומרים, אני מבין שאתה מעדיף לא לדבר על זה. בעצם לקחת את המחויב שלו, הפכת לאפשרי. לא ביטלת לגמרי. אם מישהו אומר לך, אני לא רוצה לדבר איתך על זה בשום פנים ואופן, ואתה אומר לו, לא, אתה תדבר איתי על זה, בעצם ביטלת לו את המחויב. אבל אם אתה, נגיד, עכשיו יש הרבה דרכים, אבל אם אתה נגיד מישהו אומר לך, אני לא מוכן לדבר איתך על זה בשום פנים ואופן, ואתה אומר לו, אני מבין שאתה מעדיף שלא נדבר על זה, המילה מעדיף היא יותר חלשה מאני לא מוכן לדבר על זה. בעצם לקחת את מה שהוא אמר, אני לא מוכן לדבר על זה, ואם אתה רוצה עוד יותר מתוחכם, אתה אומר, אני מבין שאתה כרגע מרגיש שאתה בשום פנים באופן לא רוצה לדבר על זה. אני מבין שאתה כרגע מרגיש, זה לא מכוון, רק מרגיש. כרגע מרגיש, שאתה כרגע בשום פנים באופן לא רוצה לדבר על זה. לקחת את כל מה שהוא אמר, לא רוצה לדבר על זה לעולם, ואם אתה טיפש, אתה אומר, טוב, אני מבין שלא נדבר על זה לעולם. כבר קבעת את זה כעובדה. אם אתה חכם, אתה אומר, אני מבין שאתה כרגע מרגיש שכרגע אתה לא רוצה לדבר על זה, וכרגע אתה מעדיף יותר, אתה מעדיף שנדבר על זה פחות. יש, אתה לא רוצה לדבר על זה, יש, אתה מעדיף שנדבר על זה פחות, או אתה מעדיף שלא נדבר על זה בצורה ישירה, או אתה מעדיף שנדבר על זה אחר כך, או אתה מעדיף לדבר על זה אחרת, או אתה מעדיף שנדבר על זה בצורה יותר עדינה. מלא זוויות, לאיך הפכת אתה לא מוכן לדבר, לאפשרי לדבר. או עוד כיוון, אני מבין שהשיחה על זה גורמת לך חוסר נוחות, אתה מביע איתו הזדהות.
אז אתה כאילו גרם לו להרגיש יותר הדדיות כזה, כאילו תחושה של יותר נוחות, החלת את ה... החלת אותו, אז הוא כאילו מרגיש פחות רע עם עצמו. הוא אומר, כאילו קיבל ממך אמפתיה כזאת. אוקיי, אז מה אמרנו? אמרנו בעצם להפוך את המחויב שלו לאפשרי. אם אני מדבר על להפוך משהו. אה? אתה רוצה לשמוע ממנו משהו, אבל לא רוצה להגיד לך, אתה תדבר איתו על הפוך, כאילו. אבל זה כבר שיטות אחרות. אני עכשיו מדבר בהנחה שאתה רוצה על הדבר הספציפי לשאול אותו בצורה ישירה, ולגרום לו להיפגע פחות או להילחץ פחות. כאילו, יש הרבה דרכים. אני אומר, בוא ניקח, אתה צריך את הצורה הספציפית הזאת להכניס לשם. איך עושים? אז אמרנו, אתה מעלה את המחויב שלך, זאת אומרת, אני חייב לדבר על זה. בו זמנית אתה גם יוצר מחויב הפוך, שאתה אומר לו, תראה, יש לי גם מחויב שאומר לכבד אותך, במובן של אני לא מרוצה מהמחויב של עצמי. וג' אתה לוקח את המחויב שלו, שהוא אומר, אני לא מוכן לדבר על זה בשום פנים אופן, אני הופך את זה לאפשרי. אפשרי לי, אני מבין שאתה רק לא מעדיף שלא נדבר על זה. או שאתה עושה עוד יותר, שאתה אומר, גם אני מרגיש לא בנוח לדבר על זה. כאילו גם אצלי בכלל אני מעדיף לא לדבר על זה, לא רק אתה, גם אני מעדיף לא לדבר על זה, אבל מה לעשות שלי חייב? לא רק אתה לא רוצה לדבר על זה, גם אני לא רוצה לדבר על זה בכלל. אבל חייבים לדבר על זה. חייבים, זה בעצם עשית מקיף. אני ואתה חייבים. גם אני לא רוצה לדבר על זה. אני סובל מהשיחה הזאת יותר ממך בכלל. אבל מה לעשות? חייב לדבר. יש דברים שחייבים לעשות. אם אתה רוצה לעשות מניפולציה יותר חזקה, אז אתה אומר, מה אתה עושה? אתה אומר, כמו שחייבים לאכול, ככה חייבים לדבר על זה. כמו שאם יש אש, חייבים לברוח, ככה חייבים לדבר על זה. מה בעצם עשית? בעצם לקחת משהו שהוא מבין שחייבים, ושמת את עצמך ליד הדבר שהוא מבין שחייבים. ואז הוא אומר, רגע, מה, באמת זה כמו זה? מה? כי אם אתה אומר לו, נכון שאם יש אש, אתה תברח מהבית, למרות שאתה לא רוצה? בסדר, נו, מה לעשות? אז הוא נכנס לחוויה שהוא מוכן לעשות דבר שהוא לא רוצה. אתה אומר לו, גם עכשיו אנחנו חייבים לדבר, למרות שלא נוח לך. נכנסת אותו לחוויה שהוא מוכן, הוא מרגיש, שהוא מוכן לעשות דברים שהוא לא רוצה לעשות בשביל משהו, ואז אתה אומר לו, זה כמוהם. אבל כבר התעוררה אצלו חוויה שהוא מוכן לעשות דברים שהוא לא רוצה לעשות. אוקיי, עכשיו בוא נלך, וכמובן שאפשר עוד לתת דוגמאות וקומבינות, הסיפורים, אפשר. עכשיו בוא נמשיך לכיוון של איך לגרום לבן אדם להרגיש טוב מזה שאתה חופר לו. ואנחנו עדיין מדברים על המצב שבו אתה לוקח את הצורה ואתה מדבר איתו על הצורה. לא באיזה לבוש או דרך משהו, כלום. מדבר איתו על הדבר וגורם לו להרגיש מזה טוב. נו, איך עושים? אפשר להסביר לו למה יהיה לו רע אם הוא לדבר. אתה אומר להיים עליו. להיים באופן... אוקיי, למה יהיה לו רע? בוא נראה, למה יהיה לו רע? ואז הוא פשוט יגיד, טוב, נכנעתי. אגיד, טוב, איזה תודה, מזל שאתה מדבר איתי על זה. אוקיי, אוקיי. כיוון מסוים. כמו שאתה אומר. אוקיי, אבל הכיוון הזה הוא קצת בעייתי, כי אז אתה באת עליו מכיוון. אבל אתה עושה את זה הרבה. אבל נניח שזה נכון, אבל זה לא משנה עכשיו. אתה עושה, יש הקלטות של זה. אני שמח. אבל זה לא קשור לעכשיו. גם אם זה נכון, אוקיי, יש הרבה דרכים, אבל... אבל זאת הדרך אולי פחות טובה. למה? כי אתה בעצם נותן לבן אדם תחושה שהוא עשה את זה מתוך כפייה. כי אתה נותן לבן אדם תחושה שהוא עשה את זה מתוך כפייה. זה תלוי בסיטואציה, מה זה? איך אתה... אוקיי. מה התשובה? איך גורם לבן אדם לרצות שתחפור לו? תשובה. למה הוא לא רוצה שתחפור לו? כי בסך הכל הסופי הוא חושב שהשיחה איתו תגרום לו להרגיש יותר רע מטוב. תשובה, אתה צריך למצוא משהו שיגרום לכך שאם תחפור לו, זה יגרום לו להרגיש יותר טוב מרע. איך אתה יכול לגרום לכך? אתה צריך, המהות של הדבר היא, תמצא משהו שיגרום לו לחשוב שאם תחפור איתו על הדבר הזה, הוא ירגיש יותר טוב מרע. עכשיו, איך אתה יכול לגרום לבן אדם לחשוב שאם הוא יחפור איתך על הדבר הזה, הוא ירגיש יותר טוב מרע? תשובה. אתה בודק מה הוא רוצה באופן כללי. מה הוא רוצה באופן כללי? להרגיש? לא. צורות. מה הוא רוצה באופן כללי? להרגיש טוב, אוקיי. עכשיו אתה צריך לגרום לו להרגיש טוב. איך אתה גורם לו לכך שהוא יחווה שהשיחה שלך איתו על מה שהוא לא רוצה לדבר גורמת לו להרגיש טוב? תשובה. אתה צריך למצוא מה הוא רוצה באופן כללי. מה הוא רוצה באופן כללי? לדוגמה, הוא רוצה להרגיש חשוב. נגיד, הוא רוצה להרגיש מלאם חשוב. אם אתה תשכנע אותו, שאם אתה תחפור אותו לנושא הזה, זה רק בגלל שהוא בן אדם חשוב.
ואם אתה חופר איתו על זה, אתה בכלל מדבר איתו על זה כבן אדם חשוב, ואם הוא לא ידבר איתך על זה, הוא בן אדם פחות חשוב. ובגלל שהוא מדבר איתך על זה, זה יגרום להרגיש שהוא עוד יותר חשוב. הוא אומר, מה, באמת, אני בן אדם חשוב, לכן הוא מדבר איתי על זה, אין בעיה, תחפור, תחפור. למה? כי הוא יותר רוצה שלהרגיש חשוב, מאשר שהוא לא רוצה לחפור. אתה לוקח את הנקודת תורפה של הבן אדם, אתה לוקח את הנקודת תורפה של הבן אדם, ואתה בודק מה הוא רוצה, מה הרצונות שלו, מה הוא רוצה לדוגמה להרגיש שאוהבים אותו, נניח. נניח, רוצה להרגיש שאוהבים אותו. ואז אתה צריך לשכנע אותו שהסיבה שאתה מדבר איתו על זה, זה בגלל שאתה אוהב אותו. וזה בכלל, אם אתה מדבר איתו על זה, זה בכלל נובע מתוך אהבה, והוא צריך להרגיש שהוא מקבל בתמורה לשיחה הזאת משהו מאוד גדול. ואם הוא מרגיש שהוא מקבל מהשיחה הזאת משהו מאוד גדול, ערך, כבוד, הערכה, אהבה, לא יודע, משהו, ואז הוא אומר, אוקיי, אז תחפור על זה. הוא אומר, וואלה, תחפור, תמשיך, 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 למה הוא מקבל מזה משהו? גם אינפורמציה. אה? אינפורמציה. מה זאת אומרת? לפעמים בשיחות האלה עוברת אינפורמציה. נכון, אם אתה אומר לו איזה תועלת יצמח לו, איזה תועלת יצמח לו מהדו-שיח, אז הוא ירצה לדבר על זה, אבל מה שאני אמרתי, למה דווקא שאתה אומר לו, תקשיב, יצא לך מזה ככה וככה, אתה לא אומר לו בצורה ישירה, תקשיב, אני אדבר איתך על זה ואז תדע איך לעשות. אתה יודע מה הוא רוצה, אז אתה מכניס את זה במילים. מה הוא רוצה להגיד, הוא רוצה להרגיש, בן אדם, מה הוא רוצה נגיד להרגיש? שיש לו ערך, נגיד מיוחד. אז מה אתה אומר? אתה אומר, תראה, הנושא הזה אי אפשר, לא מדברים עם כל אחד, לא עם כל אחד, או לא, אי אפשר לדבר על זה, רק אנשים מיוחדים, שהם ככה וככה. מה, אני מדברת על זה, מרגיש מיוחד? טוב, זה הבנו עוד כאן, את הכיוון, זאת אומרת, תיתן לו להרגיש משהו. אה? אני אגיד לנו לחזור על זה עכשיו. אחר כך תחזור על זה מההתחלה. מההתחלה תחזור. אה? זה כמו שאני מבין, אתה רוצה למשהו שבן אדם מדבר על משהו, אתה אומר לו, מתחיל איתו ככה, אתה רוצה להגיד ש... שהוא יגיד את הקיר לבן. מה להגיד? אתה אומר לו לא, מתחיל איתו על הקיר הזה שחור. והוא מתחיל מזה, להגיד לך לא, זה לבן, הוא מתחיל... אתה מדבר על דרך אחרת, אתה אומר, בוא ננסה לגרום לו לרצות, נפעיל עליו איזה לחץ, שדרך הלחץ הזה הוא ירצה לדבר על זה. כן, הוא ירצה לספר לך הכל. זה נכון, זה נכון, אמת, אבל כרגע, כאילו, אבל אני כרגע דיברתי על הצורה שבה אתה לוקח בדיוק את מה שאתה רוצה להגיד ואתה אומר לו את זה ככה, לא אומר לו את זה מפה, משם, אומר לו את זה ישר. ושהוא ירגיש פחות רע, או שאפילו ירגיש טוב. איך גורם לו להרגיש טוב? מה המהות של התשובה? מה המהות של התשובה? תשובה, מה קורה לבן אדם להרגיש טוב? שיש לו יותר יתרונות מחסרונות, אם אתה נותן לו משהו בתמורה, או בתת מודע אתה מכניס לו איזה מחשבה שזה ימנה לו איזה רצון אחר יותר גדול, ואז הוא אומר בסדר, זה כל הסיפור, זה כל הסיפור כולו. ועכשיו בוא נלך לאופציות הנוספות, שאפשר לשלב את הכל ביחד כמובן, ונלך לאופציות הנוספות. אופציה נוספת היא, אם אתה רוצה לחפור עם בן אדם על משהו, האופציה שהסברנו עכשיו זו אופציה פשוטה, זו לא אופציות מסובכות. אני אומר לך, אופציה קצת יותר מתוחכמת. אם אתה רוצה לדבר עם בן אדם על משהו, אז... לא, זו האופציה יותר קשה. לא, להלביש את זה... יפה, בדיוק. כי לקחת את מה שאתה רוצה לדבר, לעטוף בנושא אחר ולדבר איתו על נושא אחר, ותוך כדי לדבר איתו מה שרצית, זה רק מקצוענים יכולים. אוקיי? כאילו, אני לא... רק מקצוענים? כן. ממש. כן, רק מקצוענים. אתה יודע לעשות? אתה יכול לדבר עם מישהו על משהו אחד תוך כדי שמדברת על משהו אחר? אני אמרתי לא. אתה יודע? אני יודע הכל. אוקיי, התלבטתי אחר כך. סתם, במה זה תלוי? מה גורם לך להיות מסוגל לדבר עם מישהו על משהו ותוך כדי לדברת על משהו אחר? זה תלוי בדבר אחר בכלל. זה תלוי בזה שאם אתה, כשאתה שומע דברים שאנשים מדברים, אתה מסתכל על המהות שלהם, אם אתה כל הזמן עושה את התמלול במוח שלך בין מהות, בין צורה למהות, מישהו מדבר על צורה, מה המהות, מה המהות, מה המהות, מה המהות, מה המהות, אחר כך שאתה לוקח, אחר כך אתה נגיד רוצה לדבר עם מישהו על איזה משהו והוא לא רוצה לדבר על זה, אתה אומר, טוב, מה המהות שאני רוצה לדבר איתו? זה המהות, נכון? אז בוא נעטוף את זה בלבוש אחר. זאת אומרת, ככל שאתה לוקח יותר תהליכים, סתם תהליכים, סיפורים, חדשות, עיתון, אנשים רבו להם, הסיפור דברים שקורים, ואתה בודק מה המהות של מה שאמרו, מה המהות של מה שאמרו, ואתה בעצם לוקח את הלבושים, מפשיד אותם, נכנס למהות שלהם, אז בעצם המוח שלך מתרגל לתמלל, להפוך צורה למהות, צורה למהות, צורה למהות, צורה למהות. ברגע שאתה עושה את זה הרבה פעמים, עכשיו ברגע שאתה רוצה לדבר איתו על איזה מהות, אתה אומר, טוב, מה הבעיה?
הצורה הזאת מבטאת את המהות הזאת, בוא נדבר איתו על הצורה הזאת, כי אני כבר יודע שזה מדבר על המהות הזאת. צורה אחרת. אוקיי. אבל זה יותר, זה יותר מתוחכם. עכשיו, בוא ניתן את האופציית הביניים. האופציית הביניים שאומרת, דבר איתו על נושא ביניים. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדבר איתו על נושא מסוים, והוא לא רוצה לדבר איתו על הנושא, והוא לא רוצה לדבר איתך על הנושא, אז דבר איתו על נושא ביניים. אז הוא אומר נושא ביניים. אז הוא אומר נושא ביניים. מה מהות הנושא ביניים? מה אתה חושב? מה המהות? מה המהות? לא, מה השכל שבדבר? דבר איתו על נושא ביניים. מה השכל שבדבר? מה זה נקרא נושא ביניים? נכון, מה השכל שבדבר? נכון, מה השכל שבדבר? מה זה נקרא נושא ביניים? מה נושא ביניים נתן לנו? מכנה משותף? אוקיי, מכנה משותף, אבל בוא נעמיק בזה עוד. מכנה משותף שמה? איך אתה בוחר נושא ביניים? מה זה נקרא נושא ביניים? נושא שבאופן יחסי מזכיר את הנושא שאתה רוצה לדבר עליו. גם פה יש שכל. גם צד לזה. גם פה יש הרבה אופציות. אופציה אחת, שאם אתה רוצה לדבר איתו על משהו ולא רוצה לדבר על זה, אתה מדבר איתו על נושא שקשור לזה, שבאופן יחסי אתה כאילו מתחיל לדבר איתו על הנושא, אבל לא בצורה ישירה. ואז בעצם אתה מתחיל להרגיל אותו לתחושה של החוסר נוחות. או לתחושה שהוא כאילו מתחיל להתמודד עם הדבר. זה כמו אם אתה רוצה לפתוח אישהו במים חמים, אז אתה כאילו מתחיל מים פושרים, מעלה את הטמפרטורה כל פעם קצת. ואז הוא, פתאום הוא כבר שכח שהוא, פתאום איך שהוא הגיע לנושא המקורי, בלי שבכלל חשב שהוא הגיע לשם לכתחילה. אתה מתחיל כאילו באמת דורג כזה. עכשיו, המהות של הדבר היא, אתה צריך לבדוק למה הוא בכלל לא רוצה לדבר על הנושא, למה הוא לא רוצה לדבר על הנושא, למה אתה חושב שהוא לא רוצה לדבר על הנושא הספציפי, ואז שזה גם כן עוד תשובה, תבדוק למה הוא לא רוצה לדבר על הנושא ותנסה לשכנע אותו שכן לדבר על הנושא, ואיך תשכנע אותו? או בצורה ישירה, שתסביר לו למה אתה לא רוצה לדבר על זה ותדבר. או שאתה יכול דרך לבושים מסוימים לדבר איתו על הסיבות שבגלל הוא לא רוצה לדבר על זה. נגיד שהוא לא רוצה לדבר איתך על הנושא כי זה יגרום לו להרגיש שהוא לא שווה, אז אתה מדבר איתו על לבושים אחרים שגרמים לו להבין שבן אדם צריך לאהוב את עצמו בלי תנאים, ואז הוא אומר, אם בן אדם צריך לאהוב את עצמו בלי תנאים, אז אני יכול לאהוב את עצמי בלי תנאים, אם אני יכול לאהוב את עצמי בלי תנאים, אז אני יכול לדבר איתך על זה ולא לפחד מזה שאני לא אוהב את עצמי. נגיד, לדוגמה. עכשיו, יש מלא אופציות פשוט, מלא אופציות. אוקיי, בוא נחזור עוד פעם. עכשיו, אמרנו כזה דבר. ויש עוד דרך, שאם אתה רוצה לדבר עם מישהו על משהו שהוא לא רוצה לדבר עליו, מה שאתה יכול לעשות זה לדבר איתו על למה הוא לא רוצה לדבר על זה. ואז דרך זה שאתה מדבר איתו על למה הוא לא רוצה לדבר על זה, דרך זה אתה פה נכנס למה שאתה רוצה לדבר. נגיד שאומר לך, אתה רוצה לדבר איתו על משהו, ואתה לא רוצה לדבר על זה, אתה חופר. אתה אומר לו, אוקיי, אני מבין שאתה מרגיש שאני חופר, לא אדבר איתך על זה, אבל אני אשמח להבין למה אתה לא רוצה לדבר על זה. אז בעצם עוד פעם שם את זה על השולחן, רק בתוך כדי שאתה מדבר על למה אתה לא רוצה לדבר. צריך אומץ לשאול את הלמה. למה אתה לא רוצה לדבר? אז מה עושים? נגיד שאתה אומר למה אתה לא רוצה לדבר? אין לי אומץ לשאול למה אתה רוצה לדבר. אז לא אומרים למה אתה לא רוצה לדבר. אומרים אחרת, הייתי שמח יותר להבין למה יש לך העדפה שלא נדבר על זה כרגע. כאילו זה בכלל לא למה, לא במצב של חקירה, למה אתה לא רוצה לדבר. אבל אני מקבל שאתה לא רוצה לדבר, לפעמים לא מתאים בך ספק, כי אני רוצה להבין מה אני אמור לחשוב על זה, או מתי יהיה אפשר לדבר על זה, או משהו כזה. ואז אתה כאילו עוד פעם מתחיל לדבר על הנושא, דרך כלל שאתה מדבר על למה לא מדברים עליו. עכשיו אני אחזור עוד פעם לשכל של הנושא הצדדי. עכשיו, כל הדברים האלה הם אומרים שיש בעצם מהות שאתה רוצה לדבר עליה, ויש לך צורות, זה לא מעט מהות, יש צורה שאתה רוצה לדבר עליה, ויש צורות דומות. עכשיו, אתה מתחיל לדבר על צורות דומות. מה זה אומר צורות דומות? אתה מתחיל לדבר על נושאים שבאופן יחסי, השכל שאתה רוצה לדבר עליו הוא פחות גלוי בו. זאת אומרת, אתה רוצה לדבר על שכל מסוים. ואתה לוקח נושאים אחרים, שהשכל של מה שאתה רוצה לדבר עליו נמצא שם אבל פחות. כאילו נמצא שם בעוצמה יותר נמוכה. ואז אתה מתחיל לדבר על הנושאים האלה, פלוס אתה לוקח את הסיבות שהוא לא רוצה לדבר על הנושא. ומתחיל לדבר איתו על למה הוא לא רוצה לדבר על הנושא, כדי לרכך לו את הלמה לא רוצה לדבר, ודרך זה נכנסת לה, רוצה לדבר.
אוקיי, הבנו פחות או יותר. לא הבנתי, זה שתי דברים בבת אחת? מה? כן, שתי דברים בבת אחת. יש נושא שהוא רוצה לדבר עליו, יש נושא ביניים. כן, כן. מה? עוד פעם, עוד פעם. רגע, יש לפתח איתו את הנושא שהוא לא רוצה לדבר עליו, נכון? זה אחד. מה זאת אומרת לפתח איתו את הנושא? להבין למה הוא לא רוצה לדבר על זה. זה בעצם, זה דומה. כי זה כאילו, דיברתי איתו על דבר שקשור לדבר שרציתי. אתה רוצה לדבר איתו על X, הוא לא רוצה לדבר, אז דבר איתו על למה הוא לא רוצה לדבר על X. אז בעצם דיברת איתו על נושא שקשור לנושא המקורי. זה בעצם אותו דבר, רק מכיוון, כאילו רק בלבוש מסוים. אבל השכל הוא אותו שכל, כי אתה בעצם לקחת דבר שקרוב לדבר, ודיברת על דבר שקרוב לדבר. עכשיו בוא נלך לאופציה הכי מתוחכמת, שהיא, יש לה את החסרונות שלה, למה? כי היא בעצם מגיעה בלבושים, כי אתה לא מדבר איתו שירות על הדבר, אתה מלביש את זה באיזה משהו, יש לה גם את היתרונות שלה, ואז הוא בכלל מוכן לשמוע את הדבר, כי הוא לא מרגיש מאוים, הוא לא מרגיש לחוץ וכו' וכו'. האופציה הכי מתוחכמת זה לבדוק, אוקיי, מה אני רוצה לדבר איתו? X. הוא לא רוצה לדבר על זה, אוקיי. מה המהות של מה שאני רוצה לדבר איתו? Y. יפה, בוא ניקח את המהות של מה שאני רוצה לדבר איתו ונדבר איתו על המהות, או ונדבר איתו על המהות, זה קודם כל כבר פתרון. אתה לא חייב אפילו להלביש את הדבר, אתה לא חייב אפילו לקחת את המהות ולהלביש אותה. אתה אומר, אוקיי, מה הוא לא רוצה לדבר? הוא לא רוצה לדבר על X. סבבה, בוא נדבר על, אוקיי, למה אני רוצה לדבר איתו על זה? למה אני רוצה לדבר איתו על זה? מה המהות של מה שאני רוצה לדבר איתו? ואז אתה אומר, טוב, בוא נדבר איתו על המהות. אולי על המהות הוא הזכיר לדבר, לא דרך הצורה. אם הוא לא רוצה לדבר על המהות, נגיד שהוא לא רוצה לדבר על המהות, אז תיקח את המהות ותחפש את המהות שלה. או, תיקח את המהות ותחפש את המהות שלה. או שאם הוא לא רוצה לדבר איתך על המהות, אז תיקח את המהות ותצמצם אותה טיפה. ותדבר על המהות בצורה מצומצמת, כאילו אל תדבר על הדבר בדיוק, דבר דבר דומה לדבר. קח את מה שרצית להגיד מלכתחילה, לך למהות של הדבר וצמצם אותו טיפה, כאילו תהפוך אותו מחויב לאפשרי ואז תדבר עליו. אתה יכול לתת דוגמה? אתה תתן דוגמה לנושא שאתה רוצה לדבר עליו, ואני אתן לך ללביש לך את זה. לדוגמה, אתה רוצה לדבר עם מישהו על... תן דוגמה למצב שאומרים לך שזה חפירה. תן דוגמה. על איך לתת ביקורת. אתה רוצה לדבר עם מישהו על איך לתת ביקורת? הוא מבקר אותי, אני רוצה להסביר לו איך כן הוא צריך לביקורת. אוקיי, אם אתה תעשה את זה, הוא תגיד לך שאתה חופר. אוקיי, דוגמה. אז אם אתה תגיד לו, תקשיב, אתה צריך להעביר עליי ביקורת ככה וככה, אני אגיד לך אתה חופר. אוקיי, עכשיו, מה אתה עושה? בוא נלך על הנושא הספציפי הזה. אתה אומר, אוקיי, מה המהות של מה שאתה רוצה להגיד? המהות זה לא איך להעביר עליך ביקורת, המהות זה בעצם איך להעביר עליך ביקורת בלי שתיפגע. נכון? יפה. אז מה אתה עושה? במקום להגיד, אתה צריך להעביר עליך ביקורת ככה וככה, אתה אומר, מה אתה מדבר על הצורה? מדבר על המהות, תגיד, תקשיב, אתה צריך לנסות שכשאתה מעביר עליך ביקורת, לנסות בצורה עדינה. ואם הוא לא רוצה לשמוע את זה, אתה צריך לנסות שכשאתה מדבר איתי, לדבר בצורה שפחות פוגעת, או לדבר בצורה שאני ארגיש יותר בנוח להקשיב לביקורת. נגיד, אתה מדבר על המהות, במקום לדבר איתו על הצורה שאני רוצה לדבר איתך, לדבר איתו על המהות, או אני מבקש שכשאתה מדבר איתי, תדבר בצורה שאני ארצה להקשיב לביקורת. נגיד, או אני מאוד אשמח להקשיב לביקורת, אבל בבקשה תגיד לי בצורה מסוימת. עכשיו... איך אני אומר ליד? עכשיו, איך אתה אומר ליד? אז אתה לוקח, אז אני כבר נתתי לך את הדוגמאות של הליד. אבל איך אתה אומר ליד? נגיד, אתה לוקח את המהות. מה המהות? המהות היא, זה איך אתה יכול בעצם להרגיש טוב, גם כשמעבירים אליך ביקורת, זה המהות של הדבר. זה איך אתה אומר לו, תקשיב, תעשה טובה, כשאתה מעביר ביקורת, תעשה בצורה שיגרום לי להרגיש פחות רע ויותר טוב. ואם הוא לא רוצה לדבר על המהות, אז אתה מדבר ליד. במקום להגיד, תקשיב, אל תדבר איתי בשום פעמים אופן בצורה שתגרום לי להרגיש רע, אני מעדיף, תהפוך את זה לאפשר, אני מעדיף שכשאתה מדבר, מעביר ביקורת, תעשה את זה בצורה שתגרום לי להרגיש פחות רע. לקחת את המהות ואמרת את מה שאמרת, אבל אמרת את זה באופן יחסי, בפחות רע. או אני מעדיף שתנסה לי, תעשה לי בצורה יותר עדינה, או משהו כזה. או בצורה יותר רגישה, נגיד, או משהו כזה. אני ישר רוצה לספר לו את כל הזוויות וכל זה, במקום להגיע עכשיו. בואו נחזור עוד פעם לעניין. עכשיו, במצב האופטימלי אתה לוקח את מה שאתה רוצה לדבר, אז אמרנו כך, אחד, תיכנס למהות, דבר איתו על המהות. שתיים, קח את המהות, דבר איתו משהו שקרוב למהות. זה כבר אומר הצורה של המהות. כי אם אתה אומר, דבר יותר עדין,